היי בייבס וברוכות הבאות לערוץ שלי, איזה כיף לראות אתכן כאן שוב. אז היום הולך להיות שוב סרטון שככה נוגע בקטנה בעולם הפסיכולוגיה. אני רוצה לדבר על משהו שנקרא עיוותי חשיבה, וזה נושא שמהרגע שלמדתי עליו הרגשתי שהוא השפיע עליי לטובה בחיי, ואמרתי בוא נעשה את זה גם עבור הבייבס, בשביל שהם יוכלו לשפר את חייהן. אז אנחנו הולכות להתאפר ולחפור על פסיכולוגיה, all the stuff we love. אז יאללה, לא נבזבז זמן מיותר, פתיח, ומתחילים. אז נתחיל עם פריימר, ואני חושבת שבשביל הסרטון הזה, בשביל שאני לא אמציא דברים רק מהזיכרון, אני הולכת ממש לבדוק על המחשב מכתבות על אודות אותו נושא של עיוותי חשיבה, על מה בדיוק לדבר ולצטט דברים מדויקים. אז לפני הכל, credit is where credit is due, ואני שמעתי על זה לראשונה מאינסטגרם של, אני מאמינה, מטפלת בשם בר גרין, ודרכה התחלתי לרדת לאותו חור תולעת או מאורת הארנב, the rabbit hole של עיוותי חשיבה. ולמה אני בעצם בוחרת לדבר על זה היום? כי ממש אתמול ראיתי לנגד עיניי מעין דרמה שהתרחשה באחד מהשרתי דיסקורד שאני חברה בהן. אז ראיתי דוגמה טובה לעיוות חשיבה ואיך הוא יצר דרמה מיותרת לגמרי, שאם פשוט יש מודעות לזה שיש לנו נטייה לחשוב בצורה קצת יותר מעוותת על דברים מסוימים, כל הדרמה הזו הייתה נחסכת, והיה לנו הרבה יותר נחמד וכיף בחיים. אז ככה, בשביל להכניס אתכן לעניין, אני סוג של אתן את הדוגמה בלי שמות ופרטים מדויקים של מה שקרה, ואני אשליך מכך אל האופן שבו בחנתי את הסיטואציה דרך העיוותי חשיבה. לא, בעצם בואו נלך טיפונת אחורה ואני לשנייה אסביר מה זה עיוותי חשיבה, כי לא הסברתי את זה בכלל. אפשר לשים לב שאני לא על תרופות הפרעת קשב היום, כשאני מצלמת את הסרטון, נראה לי שאפשר לשים לב לזה. אז מה זה עיוותי חשיבה? בגדול, שיטה שפותחה עבור שיטת הפסיכולוגיה שנקראת CBT, Cognitive Behavioral Therapy, השם מפוצץ. זו סוג של הטיה מחשבתית, או לצורך העניין, עיוות מחשבתי. אנחנו חושבים על משהו בצורה שהיא לא באמת אמינה, לא באמת נכונה, ובגלל שהמוח שלנו מאוד קדמוני באיך שהוא עובד, יש לו הרבה שגיאות שהוא עושה מהבחינה הזו. ואין מה לעשות בנידון, זה פשוט, זה יקרה. אני לא חושבת שקיים בן אדם בעולם שחף מעיוותי חשיבה. זה מה שאני חושבת. עכשיו שקצת הבנו מה הם עיוותי חשיבה, אז בואו נדבר עליהם באופן טיפה יותר ספציפי. אני לא אדבר על כולם כי יש נדמה לי עשרות. אני אדבר על כמה מאוד מאוד בולטים שבטח הרבה מכן תזדהו איתם. ואם נורא תאהבו את הסרטון הזה, אז אני אדבר על עוד עיוותי חשיבה. נחזור לדוגמה שרציתי לדבר עליה, מאותו שרת דיסקורד שאני נמצאת בו שהייתה דרמה. אז הסיטואציה הייתה כזו, בלי לתת שום פרטים מיותרים. הייתה איזושהי שיחה טיפה יותר פרטית בין קבוצה מסוימת של בנות בשרת. אני הייתי בקבוצה הזו, והיה צורך לתייג כמה מהבנות בשביל לתזכר אותן במשהו שקשור לפעילות של הקבוצה. אחת מחברות הקבוצה לא תויגה, למרות שהייתה צריכה להיות מתויגת, כי גם היא צריכה לעבוד על אותה פעילות של הקבוצה. היא באותו רגע החליטה מה זה, מתעלמים ממני, אומייגאד, הבחורה שאחראית על הקבוצה, מנהלת הקבוצה, היא זאת שעשתה את התיוגים, והיא בעיקרון גם סוג של חברה של הבחורה הזו גם בחיים הפרטיים מחוץ לאותו שרת. אז היא ממש הרגישה שזה פגיעה ברמה אישית, וואי, לא אכפת לה ממני, ואני לא חשובה לה, ואני לא חשובה לה במארג הקבוצתי. היא התעצבנה נורא, ועזבה את הקבוצה, שהייתה אגב קבוצת וואטסאפ, ואני לא יודעת למה, אבל יש איזה עדכון מסוים בוואטסאפ שכשאנשים עוזבים את הקבוצה, לא מקבלים על זה נוטיפיקציה בקבוצה יותר. הם פשוט נעלמים, ואין את הבלה בלה בלה עזב את הקבוצה. אז לא שמנו לב שהיא עזבה אחרי ששכחו לתייג אותה בדבר שהיו אמורים לתייג אותה בו. זמן קצר אחר כך גיליתי
בטעות, כי אני ניסיתי לתייג אותה במשהו אחר שרציתי, שמתי לב שאני לא מצליחה לתייג אותה, ורק ככה למדתי שהיא עזבה את הקבוצה. אז אני פניתי אליה בפרטי בשביל לבדוק למה היא עזבה את הקבוצה, כי אני לא ראיתי שום דבר בעייתי שם, ואני גם אפילו לא ידעתי שלא אמורים לתייג אותה בתיוג הזה. בשיחה הפרטית היא התחילה להסביר לי כמה היא כועסת על מנהלת הקבוצה, וזה היה בעצם בשבילה דרך להוכיח לי עד כמה היא צודקת בזה שמנהלת הקבוצה לא רואה בה חברת קבוצה חשובה, היא התעלמה ממנה, היא לא בפריוריטי שלה במוח, כאילו היא לא זוכרת שהיא קיימת, היא מבחינתה יכולה להיות אוויר, מלא הנחות שכאלה. אוקיי? עכשיו בואו ניכנס לעובי הקורה דרך המסננת של עיוותי חשיבה ונלמד למה היא ממש טועה, והיא הייתה יכולה לחסוך לעצמה המון כאב לב והמון דרמה, אם היא הייתה שמה את המסננת של עיוותי החשיבה שלה, של מה שעולה בה ברמה המיידית, נותנת לזה טיפה לשקוע, לשבת, ככה להקל את זה, ואז מחליטה מה לעשות, ויש סיכוי טוב מאוד שהייתה מתנהלת אחרת לגמרי. אז עיוות החשיבה הראשון שאני רוצה לדבר עליו, נקרא סינון שלילי, או, השם שלו הרשמי באנגלית, negative filtering. להרבה מהעיוותי חשיבה יש שמות נורא מפוצצים, אבל ההסבר שלהם ממש פשוט, אז אל תיבהלו מזה שיש להם שם ממש מפוצץ, סבבה? אז עכשיו אני מקריאה, כן? אחד מאבני היסוד בטיפול הקוגניטיבי-התנהגותי בדיכאון, הוא אתגור המטופל להתמודד על סינון סלקטיבי שלילי של מידע על עצמנו, והאמת היא שהיו צריכים לכתוב פה וגם על הסביבה, כי אנחנו מקרינים את השליליות גם על הסביבה, תכף נמשיך עם זה, ועל מה שעומד לקרות, ועל מה שעומד לקרות קשור לחרדתיות. רבים מאיתנו נופלים לא פעם לשימוש בסינון שלילי של מידע, שהיא אחת מעיוותי החשיבה הנפוצים ביותר. נראה לי שצריך להגיד שהוא אחד, כי עיוות חשיבה. טוב, זה כבר לא קשור אליי, ההגעה של האתר. בתהליך פשוט זה שקורה לעתים קרובות, באופן לא מודע, אנו מתעלמים לחלוטין מהמידע החיובי אודות סיטואציה או דילמה, ולוקחים בחשבון רק את המידע בעל ההקשר השלילי, ומתוכו מסיקים מסקנה כוללת וגורפת. עכשיו אני אסביר את זה בהקשר של הדוגמה שנתתי. יש פה בעצם בסינון שלילי, בנגטיב פילטרינג, נטייה להתרכז בשלילי, ובעצם להוציא החוצה מהבחינה שלנו של הסיטואציה, את הדברים החיוביים. וזה עכשיו בעצם גם המשך של מה שכתוב. חשיבה מסננת היא סוג של פילטר קוגניטיבי, והם גם כותבים פה בהמשך, שזה מסכן אותנו בתופעה שמכונה ראייה מנהרתית. שזה אומר שאנחנו רואים רק מה שלפנינו, ולא רואים את כל הפנורמה של התמונה הרחבה, שאנחנו צריכים להתייחס אליה כשאנחנו בוחנים מצב. פה הם נותנים דוגמה, אני אתן אותה בשביל שתהיה לכן עוד דוגמה מעבר לסיפור שסיפרתי לכן. לדוגמה, גבר שמתייחס לעובדה שאשתו במקרה לא אמרה לו שלום, ומכך מסיק שכבר אינה אוהבת אותו. הוא יתמקד בפרט שלילי, ויתעלם מכל הפעמים האחרות החיוביות, בהן היא הפגינה כלפיו חום ואהבה. אז כמו שאני אמרתי לכן, כי בשיחה, אז הבחורה שהיא החברה והמנהלת קבוצה, הסבירה לה שבעיקרון היא גם תיגע את האנשים שהכי הערימו קשיים בפעילות שהיא מנסה להעביר, כן? אנשים שמאוד היו מעצבנים ולא שיתפו פעולה, והם ממש היו צריכים תזכורת, בעוד שלמרות שאותה בחורה שאנחנו מדברים עליה, גם הייתה צריכה את התזכורת הזו, היא לא הערימה קשיים בנושא. אז הבחורה המנהלת, בוא נקרא לה מנהלת C, כמו C הימן. אז הבחורה המנהלת C כתבה לה עד כמה היא בעצם לא מבינה למה היא כועסת עליה, בגלל שהיא הראתה לה כל כך הרבה פעמים עד כמה, ובוא נקרא לה בחורה עם העיוותי חשיבה, נקרא לה מימי, C ומימי, סבבה? אז מימי זאת שעם העיוותי חשיבה, C המנהלת של הקבוצה. אז מימי הרבה פעמים קיבלה מלא אמפתיה והקשבה מדהימה מ-C. אז יש את העניין הזה, ויש עוד עניין שהיא נורא נפגעה שלא מיד, אחרי שעזבה את הקבוצה, לא C ולא שאר חברות הקבוצה מיד עטו עליה לשאול, היי, למה עזבת? אתם מכירות את זה שאת רוצה לעשות
מין פעולה דרמטית כזו בשביל לקבל את התשומת לב שאת צריכה, זה בדיוק מה שמימי ניסתה לעשות, כן? אבל נראה לי שמימי לא ידעה שיש איזשהו עדכון חדש בוואטסאפ, שלא מאפשר לדברים האלה לעשות כזה פינג גדול, כן? אז אני מאמינה שבעקבות זה שאין נוטיפיקציה על זה שהיא עזבה, מן הסתם כל הקטע של אני עוזבת בדרמטיות לא כל כך עבד, ובגלל זה כמובן אף אחת לא פנתה אליה, אבל מימי שהאמינה שבטח יש נוטיפיקציה ורואה שאף אחת לא פונה אליה, עושה לעצמה סינון שלילי של מידע, ומאמינה לדברים שבכלל לא נכונים, והיא חושבת בגלל שאף אחד לא פנה אליי, זה אומר שאף אחד לא אוהב אותי וכולי, וזה בעצם קצת מתקשר לנו לעוד עיוות חשיבה שאני רוצה לדבר עליו, שהם פשוט ממש דומים, אז אני רוצה קצת לחבר אותם עכשיו. אז עיוות החשיבה הבא, שנורא נורא דומה לסינון השלילי, נקרא הפשטה סלקטיבית, Selective Abstraction. אז באיזה אופן זה דומה? אז בעיוות חשיבה, או ההטיה הקוגניטיבית הזו, ועכשיו אני עוברת ללקרוא, הפשטה סלקטיבית מתבטאת בהתמקדות בהיבטים שליליים של המציאות, תוך התעלמות מההקשר הרחב בו הם מופיעים, ועל חשבון היבטים אחרים, חיוביים יותר. כך תחת עיוות המחשבתי שמייצר את ההפשטה הסלקטיבית, החוויה כולה יושבת על נדבך צר ומצומצם של המציאות. מתוכה קשה לתפוס ולשקלל את התמונה המלאה. אז אתם מבינות בעקבות זה שהיא פשוט התרכזה בזה שאף אחד נגיד לא עונה לה, והיא לא חושבת על העובדה שאין נוטיפיקציה וזאת הסיבה שאף אחד לא בודק למה היא עזבה. בעקבות זאת שפעם אחת בכל הקיום של הקבוצה הזו, כשהיא הייתה אמורה להיות מתויגת, היא לא מתויגת, פתאום זה הדבר הכי חשוב בעולם, וזה, בגלל שזה קרה רק פעם אחת, כן? עכשיו זה הסימן לזה ש-C כבר לא אכפת לה ממימי, ולא אכפת לה מהקיום שלה בקבוצה. סבבה? אז עוד משהו שכתוב פה לגבי הנושא של העיוות חשיבה הזה ספציפית, ואני מניחה שזה די חשוב לציין את זה, זה שמדובר בעיוות חשיבה שמאוד נפוץ אצל אנשים שסובלים מדיכאון וערך עצמי נמוך. אז אני חושבת שההבדל העיקרי, כי היה לי מבלבל ההבדל בין הפשטה סלקטיבית לסינון שלילי, מה שאני מבינה בלי להיות, שוב, איזושהי פסיכולוגית של CBT, אני חושבת שבהפשטה סלקטיבית ממה שאני קוראת כאן, יש עניין שחוויית המציאות שלך, מעבר להסתכלות על עניין ספציפי, אני חושבת שבהפשטה סלקטיבית, חוויית המציאות שלך חובה דברים כשליליים. בעוד שסינון שלילי הוא יותר ספציפי. אז אפשר לומר שזה שהיא לקחה משהו וממש ממש הכלילה אותו, ותכף נדבר על הכללה, כי יש גם את זה, כפעולה אחת שפשוט היא פעולה שלילית בעיניה, והיא התרכזה רק בה, ופשוט הוציאה בכלל מההסתכלות את ההתחשבות בעוד שלל דברים שיכלו לגרום ל-C לשכוח לתייג את מימי. זה הרבה יותר פשוט משזה נראה, אין פה שום זדוניות, אין פה שום, וואלה, לא אכפת לי ממימי, ובגלל זה אני לא מתייגת אותה. ובכל זאת, מימי התרכזה במחשבה שהיא פחות הגיונית, של C לא אכפת לה ממני יותר, ואני לא חשובה לה וכו'. ואני באמת חושבת שבעקבות זה שדיברנו קצת על הכללה, אז אנחנו נעבור לעוד עיוות חשיבה, שפשוט הכל משתלב יחד בעיניי בדוגמה הזו של C ומימי. אז יש עיוות חשיבה שנקרא הכללת יתר, או באנגלית overgeneralization. אז בהכללת יתר, אני אקריא, היא מתייחסת להכללה של תוצאות אירועים נקודתיים ואפיזודיים על הערכה העצמית כולה, וגם על העתיד שלי ושל האחרים. זה באמת מרגיש לי כמו משפט די מבלבל, אבל יש דוגמה. למשל, אם רצית להיפגש שוב לאחר דייט ראשון, ולא קיבלת הענות מהצד השני, יתקיים עיוות חשיבתי שיגיע למסקנה מרחיקת לכת, מכלילה. כמו, אני לא פרטנרית זוגית מספיק טובה או אטרקטיבית. הבנתם? זה הדוגמה. אז במקרה הזה, שהוא היה המקרה של מימי ו-C, אני רואה את הסיטואציה של ההכללתיות, כזה
זה קרה רק פעם אחת שהיא לא תויגה כשהייתה אמורה להיות מתויגת? למה על סמך רק פעם אחת את לא חושבת שזאת פשוט טעות? ועכשיו אנחנו עוד נמשיך גם דברים שקשורים לזה. יש עוד עיוות חשיבה שקשור לנטייה לחשוב. אני מקדימה את עצמי. בוא נשאר שנייה בהכללת יתר. זה קרה רק פעם אחת. האם כדאי להגיע למסקנה מרחיקת לכת ממשהו שקרה רק פעם אחת? נכון שלא. עדיף לבדוק שמשהו חוזר על עצמו. שוב ושוב ושוב ושוב. וגם להגיע למסקנה אחרי שממש הסתכלנו על כל האמת האובייקטיבית. כשאנחנו בחנו האם בכל פעם שזה קרה, לא הייתה סיבה אובייקטיבית שלא קשורה לכל מה שקרה, שזה למה זה קרה, וזה לא קשור אלינו, זה לא קשור למשהו שלילי שמישהו חושב עלינו. זה פשוט איזושהי טעות, איזשהו פספוס, איזשהו פיזור דעת, לא שום דבר שלילי וזדוני כלפינו, כן? בגלל שמימי ראתה שזה קרה רק פעם אחת והחליטה, סי לא אוהבת אותי ואני לא חשובה לה, לדעתי זה נופל בהחלט גם תחת עיוות החשיבה של הכללת יתר. כי זה קרה רק פעם אחת. מה? כאילו פעם אחת לא יכול לקרות שמישהי טיפה מפוזרת ושכחה לתייג מישהו? למה להכליל מפעם אחת שזה קרה שהיא לא אוהבת אותך ושאת לא חשובה לקבוצה בעיניה? You know? אז זה איך שזה מתקשר להכללת יתר. ואני רוצה עכשיו לקפוץ לעוד נושא שקשור, הכל קשור באותה דוגמה. בעיניי כאילו זה מדהים שזה קרה, כי אני ממש ראיתי איך שהיא התייחסה לנושא, כל כך הרבה עיוותי חשיבה ברק סיטואציה אחת, אז זה מושלם בעיניי, כי זה אותה דוגמה להכל. אוקיי, אז אני לא מצליחה למצוא את זה באיזושהי כתבה באינטרנט, אז נדבר על זה טיפה יותר באלמה, ובלי איזשהו מושג מפוצץ באנגלית. אז לעיוות חשיבה הבאה קוראים ייחוס פנימי. והמשמעות שלו זה שאנחנו מאמינים שכל דבר רע או שלילי שקורה לנו, הוא באשמתנו. אז יש פה דוגמה שמצאתי מכתבה על חרדת בחינות, שמדבר על מעין דוגמה שתעזור לכם להבין למה התכוונתי בייחוס פנימי. הם מסבירים פה על פסילת החיובי. זאת אומרת, ייחוסי הצלחה וכישלון, שבעיקרון זה גם עיוות חשיבה בפני עצמו, אבל הוא מאוד מאוד מתקשר לעיוות חשיבה של ייחוס פנימי. אז תכף תבינו. אנו מייחסים באופן אוטומטי, מבלי לחשוב על כך, כל הצלחה או כישלון שלנו לעצמנו או לסביבה. נכון? זה או אנחנו אשמים, או הסביבה אשמה, סבבה? ורואים את הגורם כיציב או משתנה. אז לכן אדם עם חרדת בחינות ישפוט כל כישלון שלו כתלוי בו. וזה הייחוס הפנימי. זה גם קבוע. משמע, זו תכונה שלא ניתן לשנות. אם אני זו שתמיד טועה ובגללי דברים רעים קורים, או בגללי אני נכשלת, אני לא יכולה לשנות את זה. זה העניין שבו אפשר להכליל את זה וקצת להגדיל את זה מהדוגמה של חרדת בחינות, ולהחזיר את זה לסיפור שלי על מימי וסי. בעצם זה שסי לא מתייגת את מימי בקבוצה, אז מאיזושהי סיבה שקשורה לעיוות החשיבה של ייחוס פנימי, מימי חושבת לעצמה, ברור שבגללי היא לא מתייגת אותי, כי היא לא אוהבת אותי, כי אני גרועה, אני חברה נוראית, אני משעממת, וכל מיני דברים כאלה. סבבה? אז מהבחינה הזו, היא הופכת את זה שהיא לא תיגע אותה, לבהכרח קשור בה. ובעקבות זאת, היא לא מצליחה לראות את התמונה השלמה, שבה זה בכלל לא קשור בך. It's not about you, honey. ובקטע של ייחוס פנימי, אני מכירה המון חברות שלי, כשאני, נגיד, לא החזרתי להן הודעה, כי הם חשבו שאני חושבת שהן מציקות לי, שהן מעצבנות, שאין לי כוח אליהן, כאלה דברים, וזאת הסיבה שבגללה לא עניתי להן, כשהסיבה האמיתית שלא עניתי להן, היא כי אני בדיוק באמצע הישיבה, וזאת הסיבה שלא עניתי להן. סיבה שלא קשורה אליהן בכלל. אז הייחוס הפנימי שהן משייכות לזה שלא עניתי להן, לא רלוונטי בכלל. אבל הן מיד חושבות, זה באשמתי, זה כי אני משעממת, אני נוראית, היא שונאת אותי, לא באה לה עליי, וכל הדברים האלה. היא מיד קופצת למסקנה הזו. אז אין ספק שבמקרה של סי ומימי, היה לה את הקטע של הייחוס הפנימי, כי ממה שקראתי מסי שכתבה לה בשיחה, סתם היה לה יום עמוס, והיא שכחה את מימי בתיוג. זה הכל. באמת שזה הכל. לא היה שם שום דבר זדוני, שום אוי, את לא חשובה. היא פשוט תכלס
ואת זה אני אומרת כמסתכלת מהצד, מימי לא הייתה, מי יודע מה, פעילה בקבוצה, ואתן יודעות איך זה. במיוחד בצ'אט, אם אתן לא רואות שמישהי כותבת מלא דברים כשכולם כותבים, יש סיכוי שתשכחו שהיא בקבוצה. זה קרה לי מלא פעמים, שאני לא שמתי לב שיש מישהי מסוימת בקבוצה, ויכול להיות שאפילו ריחלתי על מישהי שנמצאת בקבוצה, כשהיא בתוך הקבוצה. אני בטוחה שזה קרה לי אי פעם, זה כל כך מתאים לי שיקרו לי כאלה דברים. לא שאני זוכרת כרגע דוגמה כזו, אבל אני בטוחה שזה קרה לי פעם. כי זה פשוט נורא נפוץ שאם מישהי חברה בקבוצה, והיא פשוט לא פעילה, אתן תשכחו שהיא שם. וזה בדיוק מה שקרה עם מימי. היא פשוט כמעט לא כתבה כלום. אז ברור שסי תשכח לתייג אותה. למרות שהן אפילו חברות טובות, פשוט, וואי, שכחתי שאת בקבוצה הזו. אז עכשיו אחרי שדיברנו על כל מיני עיוותי חשיבה שיחסית מרגישים לי מאוד קשורים אחד לשני, אני רוצה לדבר על אחד שהוא טיפה יותר שונה, והוא מאוד נפוץ בעיקר אצל נשים, או פשוט אנשים רגישים, ולעיוות חשיבה הבא קוראים הסקה רגשית או emotional reasoning. מה שבעצם העיוות חשיבה הזה עושה, זה שם את הרגשות בפרונט, ונותן לרגשות להחליט מה נכון ומה לא. ועכשיו אני אקריא את מה שהכתבה אומרת. הסקה רגשית היא עיוות חשיבה שכיח שמתרחש כאשר אנו מניחים שהרגשות שלנו בהכרח משקפים מציאות עובדתית, ואת הדרך שבה הדברים האובייקטיביים שבהם תהליכים קורים. משמע, אם אני מרגיש כך, זה מוכרח להיות נכון. הכתבה הזו יש לה הגה על הפנים, האמת. דוגמה, תלמיד מסיק שהמורה שונאת אותי לאחר שהמורה צעקה עליו, או לדוגמה ביחסים רומנטיים, אשתי ודאי בוגדת בי אם אני מרגיש קנאה כלפיה. אז במקרה של מימי וסי, וואו, זה מתחיל לי שמה מצחיק שאני כל הזמן חוזרת לזה, אבל זה עובד. כשמימי ראתה שהיא לא מתויגת על ידי סי, היא מיד נעלבה, כן? זו הייתה התגובה הרגשית המיידית, ולתגובה רגשית מיידית אין פילטרים, וגם אם אנחנו נורא נורא טובות בללמוד על עיוותי החשיבה, בדרך כלל התגובה הרגשית הראשונית תמיד תהיה חסרת פילטרים. אבל מה שמשנה בהתנהגות שלנו וישנה בעתיד, זה אם אחרי התגובה הרגשית המיידית, אנחנו פועלות לפי הפעולה הרגשית המיידית ומסיקות את המסקנות. לפי איך שהרגשנו, או שאנחנו יודעות שיש עיוות חשיבה כזה, שנקרא הסקה רגשית. ואנחנו יודעות שנייה לעשות פאוזה, ולחשוב האם מה שהרגשתי זו האמת האובייקטיבית. והאם זה לא פשוט מין תגובת כזה פטיש על הברך שגורם לברך לבעוט באופן שלאו דווקא קשור למציאות. זה לא שבאמת הרגל שלכם צריכה לבעוט במשהו כרגע, אלא משהו יקפיץ הרגל, רפלקס, וזה לא באמת המציאות האובייקטיבית. סבבה? אם אני חוזרת לדוגמה של מימי וסי, מימי רואה, לא תיגעו אותי, בום, תגובה רגשית, דחייה. וההרגשה הזו של דחייה וחוסר קבלה, רגשות קשים, היא בטח מרגישה באותו רגע ממש עצובה ושבורה ומוצפת, ורגשות באמת באמת קשים. אז מבחינת ההסתכלות של עיוותי החשיבה, הם לא אומרים מה שהרגשת הוא לא נכון. כי מה שהרגשת תמיד נכון, סבבה? אין כזה דבר להרגיש משהו לא נכון. אבל יש לתת לרגשות להשתלט עלייך ולהפוך להיות השופטת, והשופטת עכשיו מסתכלת בראי של הרגשות ומחליטה בגלל הפגיעה, בגלל שהרגשתי שאני נפגעת, עלו בי רגשות של צער, כעס, אכזבה, דחייה וכו'. מהמקום הזה להחליט שזה באמת מה שקרה, ושלא הייתה שם איזושהי טעות, ושפשוט בגלל שהוצפת מאותו רגע והלאה, זו האמת. פחות. תחשבו איזה כמויות קיתונות של דרמה היו יכולות להיחסך, אם היית נותנת לעצמך להבין שיש מצב שאת פשוט קלטת את הסיטואציה לא נכון, וזה שהרגשות שלך היו אמיתיים, לא אומר שהסיטואציה היא כמו איך שתפסת אותה, וזו הייתה הרי הסיבה שהרגשות האלה עלו, נכון? כי אין לי שום ספק, ואפילו לא הספקונצ'יק הכי קטן, שמימי רגישה מאוד פגועה
ברגע שהיא ראתה שסי לא תיגע אותה. ואני גם הבנתי מהמון טקסטים אחרים של מימי שקראתי בשרת, שהיא חובה המון פעמים את החוויה הזו. זו כאילו חוויה שקורית לה הרבה בחיים, ואני כצופה מהצד, שראיתי את זה קורה בלייב בעצם רק פעם אחת, כי נגיד כל הסיפורים שהיא מספרת על חוויות אחרות שלה, שמעתי רק דרך הפילטר שלה, סבבה? אז אני עכשיו מנחשת, אולי אני מגזימה בזה, אני עושה את זה, אבל אני עכשיו מנחשת שיש סיכוי לא רע בכלל, שהמון מהפעמים שהיא סיפרה לנו איך מתעלמים ממנה, ואיך היא מרגישה דחויה, יש סיכוי יותר טוב שהסיבה שזה קרה, זה כי היא כל כך שקטה, וכל כך נחבאת על הכלים, שלא שמים לב שהיא שם. שזאת סיבה הרבה יותר אובייקטיבית, למה לא מתייחסים אליה. את פשוט לא מראה את עצמך, לא שמים לב שאת שם. אז זה לא מין קטע שלילי כזה של אני רוצה להתעלם ממימי כי היא חרה. הבנתם? זה הרבה יותר מתאים לסיטואציה. ואם חושבים על זה בצורה אובייקטיבית, אז אנחנו פשוט מבינות שוואלה, לא שמים לב למימי כי היא כל כך שקטה, היא כל כך מופנמת. היא מעט מאוד פעמים מרימה את קולה. זה פשוט הגיוני ברמה הכי שכלית של איך מוח עובד. למה אתה שם לב הכי הרבה? למה שעושה הכי הרבה רעש. מה שהכי שקט, אתה לא תשים לב אליו. כאילו, זה ADHD basic. אז ברור שמישהי כל כך שקטה, אנחנו נתעלם ממנה יותר כי אנחנו לא שמות לב אליה. זה לא קטע זדוני כלפיה. הבנתן? הבנת את זה ברוך. זה הקטע של הסקה רגשית. אם אתן יכולות לשנייה, פשוט לקחת כמה שניות אחרי שהרגשתן משהו, ותרגישו את מה שאתן מרגישות, כן? כי הרגשות אף פעם לא משקרים לכם. סבבה? אבל הם לאו דווקא מספרים לכם את התמונה האמיתית של איך דברים נראים וקורים. בעיקרון, כשאני באתי לצלם את הסרטון, חשבתי בשלב הזה לסיים לדבר על עיוותי חשיבה, אבל עדיין לא סיימתי להתאפר, אז אתן תקבלו עוד כמה ככה בחינם. אז בואו נראה על איזה עיוותי חשיבה עדיין לא דיברתי. אוקיי, בואו נדבר על משהו שלי היה. אז אני יכולה לדבר יותר מדוגמאות אישיות. וזה עיוות חשיבה שנפוץ אצל הסובלות מחרדה. היי! זוכרות שב-2018 פתאום התחלתי לסבול מהפרעת חרדה? זוכרות? לא זוכרות? טוב, כיף לכן שאתן לא זוכרות. העיוות חשיבה שקשור בעידוד חרדה נקרא חשיבה קטסטרופלית. ותנו לי שנייה לעשות אייליינר ואני אחזור לכן עם מה זה חשיבה קטסטרופלית. חשיבה קטסטרופלית, או אני אוהבת לקרוא לזה קטסטרופיזציה. זו בעצם הנטייה לחשוב שהדבר הכי גרוע שיכול לקרות, עומד לקרות. וזאת נטייה כל כך נפוצה במי שסובלים מהפרעת חרדה. ועכשיו אקריא את מה שכתוב בכתבה, אז בחשיבה קטסטרופלית, עיוות חשיבתי שנקרא גם, כמו שאמרתי, קטסטרופיזציה, קיימת נטייה לפרש אירועים באופן מוגזם קיצוני ומרחיק לכת מחשבות, כמו, באמת היא שבחרדה זה טיפה פחות קשור לדוגמה הזו, אבל זו דוגמה טובה עדיין לקטסטרופיזציה. אם לא אתקבל ללימודי תואר שני בפסיכולוגיה, לא אמצא דרכי המקצועית בחיים. שזה בולשיט, זה שקר, את תמצאי. אם לא הלך לי בדייט הזה, אשאר בודדה לנצח. וואלה, חמודה שלי, דייט אחד לא משקף את כל החיים הזוגיים שלך, נכון? אז משהו אחד, אם הוא לא הולך טוב, הכל הולך פשוט להתמוטט. אבל יש קטע שאני רוצה פשוט טיפה יותר לחבר את זה באמת להפרעת חרדה, כי אני יודעת שמלא מהצופות שלי סובלות מהפרעת חרדה. הרבה הצטרפו אחרי שצילמתי את הסרטון שבו הסברתי שאני עכשיו סובלת מהפרעת חרדה, ואיך אני התחלתי לטפל בזה. אגב, אני שוב מציינת שאני כבר לא סובלת מהתקפי חרדה, אבל once חרדתית, תמיד חרדתית. זה לא הולך להשתנות, כן? אבל ממש עוזר להכיר את עיוות החשיבה של חשיבה קטסטרופלית, וספציפית איך הוא משפיע על חרדתיות. כי סתם לדוגמה, אם נגיד את מרגישה שאת חשה חרדה הולכת וגואה לפני שאת עומדת לטוס, אצל אנשים חרדתיים הרבה פעמים יקרה בעקבות החשיבה הקטסטרופלית שדווקא בטיסה שלי המטוס יתרסק. לא יודעת למה את כזו מיוחדת שדווקא הטיסה שלך
תגרום למטוס להתרסק, כן? אבל זו החשיבה קטסטרופלית. The worst is going to happen. יש גם חשיבה קטסטרופלית יותר, בוא נקרא לזה סבירה, שקשורה הרבה פעמים לחרדה חברתית, שנכון אצל בנות שסובלות מחרדה חברתית, הרבה פעמים קשה להן ללכת לאירועים עם המון אנשים, או אירועים שנחשבים חברתיים, והחשיבה הקטסטרופלית במקרה הזה, היא בדרך כלל משהו בסגנון של, באירוע הזה אני אגיד משהו, וזה יהיה משהו לא במקום, אני הולכת להעליב מישהו בטעות, ומאותו רגע והלאה, כל הנוכחים במסיבה הזו הולכים לשנוא אותי, ולחשוב שאני כך וכך וכך, כשזה היה בטעות. ובגלל שזה מתחיל להכניס אותך לכל מיני סחרורים של מחשבות, אז את מאמינה בזה, ואת אומרת, טוב, אולי כבר עדיף לא ללכת למסיבה, ולא ליצור את המצב הזה, שבעקבות החשיבה הקטסטרופלית, את מאמינה שבוודאות זה הולך לקרות. אין סיכוי שזה לא יקרה, מבינה? זה תמיד יקרה כשאת תקועה בעיוות חשיבה של חשיבה קטסטרופלית. עכשיו, בגדול יש אופציה להסתכל על חשיבה קטסטרופלית כגם מתאימה במידה מסוימת למקרה של מימי וסי. כי בעצם קרה לנו פעם אחת ששכחו לתייג אותך, ובקטסטרופיזציה של מימי זה הדבר הכי גרוע בעולם. כשזה ממש לא, זה ממש שטויות. אבל בשבילה זה הדבר הכי גרוע בעולם, וזה אומר הסוף של הקשר עם סי, וזהו, כלום. אין אפשרות להמשיך מפה, נגמר העולם. אז זה פשוט ניפוח חסר פרופורציה של הסיטואציה. ומהבחינה הזו בהחלט אפשר להסתכל על זה בדיוק אותו הדבר. אז סיימתי להתאפר, וכאן אני חושבת שאני אסיים עם ההמשך של עיוותי החשיבה, אבל יש עוד. Trust me, יש עוד. שוב, אני חושבת שיש כמה עשרות של עיוותי חשיבה. אז אם הסרטון הזה ממש סקרן אתכן, והייתן רוצות שאני אדבר על זה עוד, יש לי רעיון מעניין לאיך אנחנו יכולות לעשות את זה באופן שיהיה יותר מעניין עבורכן. אז כמו שנתתי היום את הדוגמה המאוד מאוד ארוכה וחוזרת על עצמה של מימי וסי, אם אתן יכולות לתת לי דוגמה מהחיים האמיתיים שלכן, ואתן רוצות שאני אבחן את הדוגמה הזו, תחת המסננת של האם היו שם עיוותי חשיבה או לא, נראה לי שזה יכול להיות מעניין, ואולי אנחנו נוכל לגלות עיוותי חשיבה חדשים מאלה שדיברתי עליהם עד עכשיו, ובמקרה והדוגמאות שלכן לא יתאימו לעיוותי חשיבה חדשים, אני פשוט אספר עליהם בנוסף למעין ניתוח כזה של דוגמאות שתיתנו לי. אני יודעת כמובן שאתן עשויות שלא להרגיש בנוח לתת דוגמאות כאלה בתגובות, כי התגובות הן פומביות, אז אתן מוזמנות לשלוח לי סיפורים כאלה של מין דרמות שקרו לכן בחיים, למייל הפרטי שלי, שתמיד מופיע בתיבת המידע. יש שם פשוט yofibeauty.il@gmail.com, אז אתן יכולות לכתוב לי בפרטי, ואני אשאיר את כל השמות בעילום שם, ואני יכולה ככה לנתח דברים דרך המסננת של עיוותי חשיבה, ואולי אנחנו נוכל ללמוד עוד, וזה יהיה ממש ממש מגניב. אז זה הכל היום, אני מקווה שתשתפו איתי פעולה ברעיון הזה לסרטון עתידי. אם נהנתן, שימו לייק, תירשמו, לשתף את הסרטון אם אהבתם, להדליק את הפעמון, להדליק נוטיפיקציות ביוטיוב, כל הגוד סטף הזה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת אתכן מלא מלא מלא. ביי בייבס.